מה זה המושג הזה לימוד השו"ת? אתה יכול להסביר לנו אותו בעצם? לימוד השו"ת זה שיש לך ספק, שאלה, אתה לא יודע, אתה יכול לשאול אותנו את הרבנים ואנחנו נענה לך. עכשיו יש חידוש שפתחנו בפייסבוק קבוצה שכל מי שיש לו ספק יכול ישר מהבית באופן אינטרנטי פשוט קל ונוח לשאול אותנו את השאלה שלו. אנחנו קבוצה של כמה גורמים יושבים מהצד השני של מחשב, עונים לכם, אתה יכול לראות את כל התשובה, כל מה שנמצא, גם תשובות שעלינו לאנשים אחרים. מאוד נוח, קל, פשוט, מוזמנים גם להשתמש בזמך. למשל, דוגמה, שמישהו שאל אותי מה הסדר של התפילות. אז הסדר של התפילות זה ארוך, וזה אז עניתי לו, וברוך השם יצא הסידור הראשון. אז כולכם יכולים להיכנס בשמחה, לפתוח, לראות כל סדר התפילות מסודר כמו שצריך. הכל, כאן בשבילכם. מה בעצם הייתה התשובה שלך על השאלה הזו? שהוא שאל אותך, האם אנחנו צריכים כיום את ראש הגולה? ככה, צריך את ראש הגולה, הוא נורא חשוב. ראש הגולה מייצג אותנו לפני השלטונות הערבים. הוא בעצם בודק שאין גזרות. בלעדיו יוכלו הערבים לעשות מה שבא להם החליפים, מה שבא להם, ולנו לא הייתה הגנה. הוא מייצג אותנו. זה ממש התפקיד שלו חשוב, כן. האם זה נכון שבעצם פעם הייתה לך דעה אחרת בעניין? כן, לפני כמה שנים היה לי סכסוך עם ראש הגולה. ברוך השם, הסכסוך הזה נפתר, ועכשיו הכל בסדר. אני מבין שצריך את הרבנים שבשביל העם, שידעו, שיגיבו להם, יענו להם על התשובות, וראש הגולה, בשביל הקשר עם השלטונות, זה חשוב כך הרבה. בקצרה את דבריך. אתה אומר בעצם לכל הצופים שפה בבית מסתכלים, שצריך גם את הגאונים וגם את ראש הגולה, כי לכל אחד יש תפקיד בשלו. נעבור לרעיון בלעדי עם ראש הגולה. שלום ראש הגולה, תודה שבאת. מה יש לך לומר על השאלה? זה בעצם שאלה רלוונטית, זו שאלה שצריך לשאול אותה היום. כי באמת יש את הספרות השו"ת, יש כל כך הרבה דיבורים, אולי לא צריך. זה מה שאני חושבת, זו שאלה שבאמת רלוונטית, היא לא פוגעת בי. אני מסכים, יכול להיות שזה גם מה שהקראים שאלו, האם צריך את הרבנים בכלל, אולי נעשה מה שרק כתוב בתורה. וזה חשוב כדי שלא יהיה התפלגות בעם כמו שקרה עם הקראים. מה היית עונה לו היית גאון? מה התשובה שאני הייתי עונה? הייתי עונה, זה חשוב. למה? יש שתי סמכויות. סמכות של הרבנים, של הגאונים, לענות לעם, לדבר עם העם. וראש הגולה להיות המנהיג הכללי, להיות אחראי על הדין, להיות אחראי, לייצג אותנו בממשל. זה מה שאני חושב. האם זה נכון שאתה ורבי סעדיה גאון הייתם בסכסוך? כן, זה נכון, היה לי באמת תקופה שלא הסכמנו על אותם הדינים, אבל ברוך השם השלמנו. אני הבנתי תפקידו, הוא הבין תפקידי, כמו שאמרנו, צריך את שניהם. אני ממש זה טוב שאתם ככה עושים טלוויזיה, לדעתי, שרואים כל האנשים. אם היה קודם, לדעתי לא היה את כל העניין הזה של הקראים. זה ממש טוב שתדעו לכם. תודה רבה לכל המורים שהסכימו להתראיין ולהתערב. ולסיום, זה סרטון שבו עוברי אורח מנסים לחלץ סרטים שנתקע על העץ בשבת. הנה הסרטון. Oh my gosh, תראינו את הסרט! מה נעשה? בואי נוריד אותו! בלט!
אתם הגעתם עד אליי, כנראה שיש להם שאלה חשובה. כן, יש חתול על העץ. חתול על העץ. כן. ורצינו לדעת אם אפשר להוריד אותו בשבת. בשבת? אין עירוב. בנות יקרות, אי אפשר להוריד אותו בשבת. למרות רחמיי על החתול המסכן הזה. מכיוון שזה נחשב לטלטול. וצריך לתת לחתול או לרדת לבד, או לחכות למוצאי שבת. אז שיהיה לכם שבת שלום, בנות יקרות. שבת שלום. ושלחתול תהיה גם כן שבת שלום. אז מה אפשר לעשות? לחכות עד שהחתול ירד מעצמו, או לחכות עד מוצאי שבת. טוב, טוב, תודה טוב, רבה. להתראות לכם. ביי ביי. תבואו מתי שיש לכם שאלות. מה נעשה עכשיו? מסכן החתול! הנה גוי, זה שבת! אוקיי, אנחנו צריכים... אוקיי, תראי, יש